תתבייש לך. וחבל שאני לא יכולה להפוך להוגיה. יאו, מה זה משעמם. אמאלה, אמאלה, מה יהיה אם אני לא אמצא את שאר הזיכרונות? היי, אני לנה מיינארט, והיום אנחנו ממשיכים לחפש דמויות מהסרט הכל בראש. ובפרק הקודם מצאנו כבר 20, ונשאר לנו עוד 20 דמויות. וגם הגענו לאולם החדש, לאולם הזה. אז כאן אנחנו צריכים למצוא 10 זיכרונות. אז באולם הראשון מצאנו את כל הרגשות. בעולם השני, כלומר כאן בעיר, מצאנו את האנשים האלה. וכאן אנחנו צריכים לחפש זיכרונות. ואולי יש לי ספינים בגלגל המזל? לא, אין לי. אוקיי, אין בעיה. אז יופי, מתחילים לחפש, תקשיבו. איזה מבוך מקלפים. ואני מאוד מקווה שהתאים האלו לא הולכים להתפרק אם אני נוגעת בקלף, לא, הכל בסדר. ומי ששכח לשים לייק, שימו אותו עכשיו. יאללה, תנו את הגודלים שלכם ותודה לכם. ממשיכים. טוב, תראו, אימאלה, כאן מצאנו זיכרון של עצבים. אז אם זה היה משהו מעצבן, בואו נתעצבן. בואו נבחר בסקין של קאס, וחבל שאי אפשר להדליק לו אש בראש. אוקיי, עוד יקרה זה עצבני שאני ממשיך לחפש זיכרונות אחרים. יש פה זיכרונות? לא, כאן אין, כאן אין. הנה, תראו, תראו, תראו. אז לפני שנייה היינו עצבנים, ועכשיו זה זיכרון של גואל. ויאללה, לפי המסורת שלנו, מחליפים את הסקין. אז יאללה, הופכים לבחורה הזאת שנגלת מכל דבר. בעצם לא כאן בוחרים בסקינים. זה האוסף שלי. אז כאן הופכים לגואל. אז הנה, זאת אני. ואני נורא נגלת מכל דבר. איכס. אז מה כאילו, יש פה עוד זיכרונות? עכשיו נמצא אותם. ותקשיבו, די קל ללכת כאן לאיבוד. אבל לא הלכנו לאיבוד. כי כאן מצאנו זיכרון עצוב. תקשיבו, אני לא יכולה להחליף סקין כל שנייה. אבל תכלס, למה שלא אוכל לעשות את זה? ועכשיו תכתבו למטה, מה אתם מעדיפים? ללכת לבית קולנוע בחינם, כלומר לצפות בסרטונים בלי לקנות כרטיס, או שאתם מעדיפים לקבל אוכל בחינם בבית קולנוע. כלומר, כן לשלם עבור כרטיס, אבל אוכל חינם לגמרי וכמה שבא לכם. מה אתם מעדיפים? אז קיצור, מצאנו כבר 3 זיכרונות, וכבר מצאנו את הרביעי, וזה שעמום. ותקשיבו, צריכים להירגע, צריכים להפסיק להחליף סקינים כל שנייה. וזה נורא עצוב שאין כאן עוד זיכרונות. כן, זה נורא עצוב. זה זיכרון? לא נראה לי שזה זיכרון. או שזה כן זיכרון. כן! זה Rainbow Memory, זיכרון הקשת. ואין לי סקין כזה. אז יאללה, מצאנו זיכרון של שעמום, ולא הפכנו לשעמום. אז בואו נסתובב קצת בסקין הזה. יאללה, מה זה משעמם? אין פה שום דבר מלחפש, חוץ מזיכרונות. והנה, מצאתי עוד אחד. נו, למה הוא לא מגיב? הנה, הצטרף לאוסף שלי. וזה פחד, ותראו, בצ'יק צ'יק מצאנו כבר 6 זיכרונות. הנה, זה. אז לא מצאנו חרדה, מבוכה, וגם קינה. אבל כן מצאנו פחד. אמאלה, אמאלה, מה יהיה אם אני לא אמצא את שאר הזיכרונות? אני כל כך מפחד שזה מה שיקרה. שיר, ממש אהבתי את הקטע שאי אפשר להפוך לסקינים של הרגשות האלו. אז איפה הזיכרונות שעוד לא מצאנו? איפה? בטוח לא פה, כי כאן אני לא רואה אותם. אולי, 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 כן, תראו. אז זה חרדה. יו, אני בפאניקה. אוקיי, אני עוד לא בפאניקה, כי עוד לא הופכתי לחרדה. הנה, זהו, עכשיו זה הזמן לפאניקה. אמאלה, אמאלה, אני כל כך לחוצה. איפה יש פה עוד זיכרונות? כאן אין. זה לא. זה קפיץ. אני לא זוכרת מה הוא מוסיף. זה קפיץ כוח כבדה, אבל אנחנו מחפשים זיכרונות. הנה, זה זיכרון של מבוכה. אז יאללה, בואו נתבייש קצת. אז מה, גם אתה מצאת את הזיכרון הזה. ולמה אתה לא הופך למבוכה? תתבייש לך! ואיפה הזיכרון האחרון? יש למישהו מושג? עוד לא פספסנו אותו, נכון? אז איפה יכול להיות? הנה! הנה האחרון, יופי! אז לא, רגע, זה לא האחרון. זה קינה. מצאנו 29 מתוך 40. יאללה, אז בואו ניכנס קצת. ואת האחרון עוד לא מצאנו. אז איפה הוא? כבר עברנו בכל מקום, אולי היו פה פורטלים ולא ראינו אותם? יש מצב? או שאין מצב? הנה, איך לא ראיתי את הזיכרון האחרון? וזה ג'וי, ממש בסוף. הזיכרון של שמחה. וכמו שאתם רואים, נפתח לנו העולם האחרון. יפה! רגע, כן, הייתה לי תחושה שאסור לקפוץ במים. כי אם אתם קופצים בהם, זהו, זה הורג אתכם. אז הזיכרון האחרון היה שמחה, ושוב פעם ניסיתי להחליף את הסקין מהאוסף. אז הנה, שמחה, יופי. וכאן אנחנו הולכים לחפש אוכל. נכון? זה מה שאנחנו הולכים לעשות? כן! אז יש פה גם ברוקולי, עוגיות, תפוחים, קולה. וראיתי ששם יש עוגיה, אז יאללה, בואו נעבור וניקח אותה. ותקשיבו, האולם הזה כבר מתחיל לעשות לי תיאבון. כי איך דבר כזה יכול לא לעשות לכם חשק לאכול אותו? וחבל שאני לא יכולה להפוך לעוגיה. אז בסדר, כאן אני הולכת להסתובב בגוף של לנה. טוב, ובינתיים מצאנו רק אחד, רק את העוגיה הראשונה, והנה, יש פה תפוח, יופי.
אז בואו ניקח את התפוח. נפלא. אז יש לנו כבר שני מאכלים. יש פה עוד משהו? לא. וטוב שלא נתקעתי בין הקירות האלו. כאן, כאן אי אפשר לעבור? אין שום בעיה. הנה, אני רואה פה סולם. אז בואו נעלה לשם. אני רואה שיש שם פיצה. אוקיי, אוקיי. זאת אומרת שעכשיו ניקח אותה ונטרוף. ומעניין, מה הם שמים בפיצה? אני הכי אוהבת לשים פטריות. ושמעתי שבעולם קיימים אנשים שלא אוהבים פיצה עם פטריות. ואני לא מבינה איך זה. ואם אתם אחד מהאנשים האלה, תסבירו לי בתגובות איך אפשר לא לאהוב פטריות. אז תראו, נשאר לנו רק 7 מאכלים ואנחנו מסודרים. ואני רואה שיש פה קפה, יופי! אבל פיצה עם קפה, נה, לא טעים. אבל פיצה עם המבורגר זה מוגזם מדי, רגע! למה לא הצלחתי לעבור לשם? כי יש פה קיר בלתי נראה. אוקיי, תכלס, כן רואים אותו. קיצור, לא נותנים לו לעבור דרך הזכוכית הזאת. אין שום בעיה. כאן אין שום דבר? לא, זה יוניקורן. הוא אחד הפטים שאפשר לקנות. ואנחנו ממשיכים לחפש מאכלים. אז אם אני לא טועה, אנחנו צריכים למצוא גם ברוקולי, גם קרטון. כן, קרטון זה לא ממש מאכל. אבל אנחנו צריכים למצוא גם אותו. הנה, תפוח כבר מצאנו, אבל חלב עוד לא מצאנו. וכמעט הגענו להמבורגר. אבל איך? איך אבל? הייתי בטוחה ב100% שלא נפלתי במים. כאילו, באמת נגעתי במים? אוקיי, עכשיו אני אהיה עוד יותר מרוכזת. הפעם אנחנו נגיע עד הסוף, בלי ליפול, בלי לגעת במים. אחרת אנחנו לא ניקח את ההמבורגר! הנה, יופי! אז עכשיו יש לי אותו. יאללה, הורגים את עצמנו. כי זו הדרך הכי מהירה לחזור להתחלה. טוב, נשאר לנו למצוא עוד 5. ומה יש לנו כאן? מה יש לנו בעלייה הזאת? יש פה חלב, וכאן יש לנו קרטון. תקשיבו, מצאנו כמעט את כולם. אז הנה, זה החלב שלי. מגניב. הנה, זה הקרטון. יופי. כאן אפשר לעבור? לא. כאן גם אי אפשר לעבור. ונשאר לנו למצוא גם ברוקולי. ומה עוד? מה עוד נשאר לנו למצוא? יש פה משהו? בואו ניכנס לקרטון הזה, לא. זה פשוט הכדורים עם הזיכרונות. ואיפה אוכל? הנה, תראו, יש כאן בקבוק מים. אתם יכולים על המלגיזה הזאת. לקחתי, מצוין. ומה עוד לא לקחנו? מה חסר לנו? חשבתי שיהיה פה משהו, אבל אין פה. אז מה עוד לא מצאנו? איפה עוד לא היינו? שוב פעם, נראה לי שהיינו בכל מקום. אבל עובדה שעוד לא. עובדה שפספסנו. פספסנו ברוקולי, נכון? כן, אז אין לנו ברוקולי. וגם אין לנו קולה. אז אם ראיתם ברוקולי וקולה, כיף לכם, כי אני עוד לא ראיתי אותם. טוב, בואו נעבור כאן. בואו נעבור. לא, אני לא רואה. אני לא רואה פה קולה. הנה, מצאתי ברוקולי. הוא שם. עכשיו ניקח. מגניב. אז מה שנשאר לי זה רק בקבוק קולה. הדבר האחרון. ותקשיבו, אני תמיד מסתבכת עם הדבר האחרון. אז איפה זה יכול להיות? אולי כאן למעלה? יש מצב? בואו נראה. לא, אין פה שום דבר. אוקיי. אז איפה? הנה! הנה הקולה. אוקיי, אין שום בעיה. עכשיו ניקח אותה. עכשיו אנחנו... איך? איך שוב פעם קפצתי למים? עכשיו נגיע לקולה ונשלים את כל האוסף. יהיה לנו 40 פריטים מתוך 40. אז יאללה, בואו נעלה. הנה. ומפה אנחנו עולים למעלה. לא, מפה אנחנו לא עולים למעלה. אז איך אנחנו עולים? מהקיר הזה אולי? לא, מהקיר הזה אנחנו נופלים למטה. הנה, הבנתי. אנחנו צריכים להגיע לפלטפורמות האלו. אוקיי, ועושים את זה מהסולם הזה. אין שום בעיה. אז עכשיו נגיע למעלה. עכשיו ניקח את הקולה שלנו. ונשלים את כל האוסף. יאללה, אז עולים, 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 עולים. כן, כבר היינו פה. ועכשיו אנחנו צריכים להגיע שם עד הסוף ולקבל את הקולה שלנו. נעשה את זה ממש בזריזות. כן, כמעט הגענו, כמעט הגענו. יופי. אני באה. ואיך? קפצתי מוקדם מדי. אין שום בעיה. עכשיו נחזור שוב פעם. הנה, עולים למעלה. עולים למעלה. ואגב, אפשר גם לעבור דרך הארונות האלו, נכון? הופ, כן. ככה זה יותר מהר. ככה אנחנו מגיעים לשם בצ'יק צ'ק, לא! זה לא היה רעיון טוב. יאללה, בואו ניקח את הקולה. מגיע לנו בקבוק שתייה, ואנחנו לא נוותר עליו. אז כמעט הגענו. כמעט הגענו. והנה הקפיצה האחרונה, יופי! מצוין! אז תראו, סיימנו עם המשחק הזה. מצאנו 40 פריטים מתוך 40. יש לנו אוסף מלא.
לא חסר לנו שום דבר. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, להירשם לערוץ שלי, ונפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.